הרבה כסף, יחמיץ, הלך לעזאזל. זה נהיה חומץ, זה שווה לא חצי, זה נהיה שווה אולי רבע או שליש. אולי. היה בצער, באו חכמים לבקר אותו. אמרו לו, מה קרה? רבונה סיפר להם. אמר להם, מה הולך כאן? אני לא יודע מה הולך כאן, איך זה קרה דבר כזה? אמרו לו, לעיין מור במילה, אדוני, תפשפש במעשיך. רבונה, אתם יודעים מי זה היה רבונה? לתת לכם רקע מי זה רבונה? זה לא הרב עובדיה. רבונה אומר את הגמרא, היה נותן שיעור בבבל, שיעור בבבל, היו רואים את האבק של האנשים שקמו מהשיעור עד ארץ ישראל. כדי להגזים, כן, זה גוזמה, אבל להגיד לך כמה אנשים באים לשיעור שלו, אלפים. זה רבונה. היו חכמים בגמרא שמוזכרים, רב נחמן עקר מפרקי דרבונה. חכמים נהיו עקרים, לא יכולים ללדת מפרקי דרבונה, מהשיעור שלו. למה? צריכים לשירותים, לא מסוגלים לקום. ישבו, ישבו עד שנהיו עקרים. רבונה, פחד! מה אומרים לו? אתם זה אומץ צריך להגיד דבר כזה? תכף אתה אומר לרב עובדיה. עוד הרב, פשפש במעשיך. תגיד לבבא סאלי. הרב יפשפש במעשיו. נראה לי אתה תמות באותו רגע. מה? הנה אתה משוגע. אתה דפוק. רבותיי, מה הם אומרים לו? לעיין מור במילה, בן אדם, בדוק את עצמך. תשמעו מה הוא עונה להם. מחשידנה בעינייך הוא? תגיד, אתם רציניים? אני חשוד בעיניכם שאני עושה עבירות? טענה חזקה, זה רבונה. רבותיי, זה רבונה, זה לא משחק, זה רבונה, זה כמו שאתה אומר עכשיו, בדורות שלנו אתה מדבר על רבי יעקב אבו חצירה, לא יודעת, משהו לא נתפס. מחשידנה בעינייך הוא? שמעו את התשובה שהם ענו לו, יותר חזקה מהשאלה שלו. אני חשוד בעיניכם? אמרו לו, ומי חשיד קודשא בריך הוא דעבי דינא בלא דינא? תגיד לי, והקדוש ברוך הוא חשוד שהוא יעשה משהו שלא מגיע לך? הופה, זה כבר מכה, זה נוקאוט. מה הוא יענה? כן, הוא חשוד! איי, ואבוי לך. מי יגיד דבר כזה? הוריד את הראש, אמר להם, טוב, קיבלתי. אם אתם יודעים משהו עליי לא טוב, תגידו. אני לא מוצא. חיפשתי, לא מצאתי. תראו לעצמכם, רבותיי, מחפש, זה לא מוצא עבירה. אתם יודעים מה הם אמרו לו? טוב, אם אתה זרקת את הכדור אלינו, אנחנו נגיד לך מה אנחנו יודעים. אתם יודעים עליי משהו? אתם יודעים איזה פדיחה הזאת? אתה בא אומר לרב, כן, שמעתי על איזה דבר שאתה עושה. ראיתי אותך גולש. מה יגידו לו? מה יגידו לו? מה יגידו לו? אתם יודעים מה אמרו לו? אתם תופסים על מה אני מדבר איתכם? זה לא נתפס. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מה? מה שמעתם כבר? לא קונה ידיעות אחרונות, לא קונה מעריב, אין לי אינטרנט, אין לי... איזה שם עוד יש להם, דרואיד, לא יודע, גנם שם, מה יש שם? סטרואידים, לא יודע מה הם אוכלים שם. קשקושים, אין לי את הדברים האלה. יושב ועוסק בתורה מהבוקר עד שנופל. מה? אמרו לו, שמענו דלייהיב מור שבישה להריסה. אנחנו שמענו שיש לך אריס, אריס זה אחד, אתם יודעים מה זה אריס? אחד בא אליך, זה לא אריס מברוק עליך כי אריס מברוק, זה משהו אחר. אריס, מה זה אריס? אריס, הוא בא אליך, אומר לך, תשמע, שאני ראיתי שיש לך שדה שם, ביהוד שם בקצה, חבל, היא עומדת סתם. שמת את העיניים שלך על השדה שלי, מה אתה רוצה? אני אקח אותה, אני אעבד אותה, אני אזבל אותה, אני אחרוש אותה, אני אזרע, אני אקצור, הכל עליי, ומה שיצא בתבועה, אתה 60%, אני 40%. אתה בעל השדה. מתאים לך? בטח מתאים. כמו שתעמוד ככה, אלה... מברוק עליך, יא אריס מברוק. אין בעיה. אחלה אריס, אין מצוין, אחלה מצוין. זה אריס. מה אמרו לו? שמענו שאתה לא נותן שבישה. מה זה שבישה? כשגוזרים, כשגוזמים את ה... כשהולכים ועושים בציר של הענבים, יש את העצים שנחתכים מהכרם. אז יש חבילות מזה זרדים. רבונה היה לוקח את זה לעצמו, לא נותן להריס כלום, וגם זה מגיע לו. אמרו לו, שמענו שאתה לא נותן לו, אתה לוקח את הכל לעצמך. יש כאן גניבה. אתם יודעים מה הוא אמר להם? תגידו לו, אתם רציניים? אתם יודעים כמה הוא גונב ממני? אז אני לא נותן לו! תשמעו מה הם ענו לו. תקשיבו טוב למילים. אמרו לו, כדן אמרי אינשה. כך המשל ברחוב אומר. מי שגונב מגנב, טעם גניבה טועם. גם אם גנבת מגנב, טעמת טעם גניבה. בשביל זה קיבלת עונש, יחמיצו לך החביות.
אמר להו, קבילנה עליי. אמר להם, אני מקבל עליי. גמרנו. ממחר נותן לו גם מה שהיה רטרואקטיבית וגם מהחל ועלה. בסדר? אתם יודעים מה הגמרא אומרת? תקשיבו טוב, אחים יקרים. למחרת, שתי דעות בגמרא. כל החביות של 400 חביות של חומץ נהפכו חזרה ליין. יש דבר כזה, שמעתם פעם שחומץ נהיה יין? או אומרת הגמרא, שלמחרת החומץ עלה, המחיר שלו בשוק נהיה שווה יותר מיין. שמעתם? תיקנת? הכל בסדר. חטאת? עונש. שום דבר לא קורה סתם. לא לבלבל לעצמנו את המוח. אם יש משהו לא בסדר, אחים יקרים, צריך לבדוק ולפשפש במידות. לבדוק ולפשפש במעשים. מה עשיתי לא טוב שכך קרה? לפשפש במעשיו או ימשמש במעשיו. מה זה פשפוש ומה זה משמוש? פשפוש זה לפשפש, זה לחפש אחרי מעשים רעים, ומשמוש אומר המסילת ישרים, זה כמו שאתה ממשש בגד, אתה הולך לקנות בגד, מה אתה עושה? מה אתה עושה? אני רוצה לראות מה זה. זה בגד טוב, פחות טוב, יותר טוב, זה משי, אולי ניילון, מי יודע, פוליאסטר, ילבש את זה, יקבל אדמת, צהבת, קדחת, לא יודע מה אני אקבל מזה. כשיש בגדים, אתה לובש אותם, הגוף לא נושם, נהיה לך פריחה בכל הגוף. בטח 2 ב-10. בטח 2 ב-10. אבל המשחות שתקנה אחר כך יעלה לך... יעלה לך כסף, הרבה אח שלי. וכמה איסורים תעבור. זה ממש בגד נורמלי. משמש, בודק איך הוא. אומר המסילת ישרים, הפשפוש זה במעשים הרעים לראות אפילו לא טוב. והמשמוש זה במעשים הטובים. גם אם עשית מעשה טוב, לבדוק אותו עד כמה הוא טוב. שהמעשה יהיה עוד יותר טוב. התפללת, אבל התפללת טוב עם כוונה. עשיתי מעשה טוב, אבל עשיתי אותו עד הסוף. נתת פרוטה לעני, נתת לו את זה במאור פנים, או... איך נתת לו? הגמרא אומרת, אין צדקה משתלמת לפי חסד שבא, כך אמרה מסכת סוכה. כל הצדקה משתלמת לפי החסד. איך נתת? במאור פנים, בזף, פגעת בעני. אוי אוי אוי, צריך לעבוד! צריך לבדוק את המעשים, לבחון אם הם בסדר. מסופר על הגאון מווילנה, תשמעו עוד סיפור. הגאון מווילנה. יום אחד, הגאון מווילנה היה גאון עצום, אי אפשר להבין, כשאנחנו מדברים על הגאון מווילנה, אי אפשר להבין. היה גאון עצום והיה חסיד קדוש, היה מקפיד על המצוות, אין דברים כאלה. לא היה זז מהתורה. לא היה פסיק פומה מגרסה. הגאונות שלו זה היה פחד. אתן לכם דוגמה רק על הגאונות שלו, פעם הוא יושב בבית. אז כמה משכילים של אותה תקופה, משכילים אלה שכבר, אתם יודעים מה זה תקופת ההשכלה, זה אנשים שהיה בית ספר אליאנס וכל הבררה הזה שקם, התחילו התבוללות ובלגן, התחילו ככה לנטוש את התורה ולעשות בשבת תפילה עם מנגינות של כנסייה ועם אורגן, כמו כל הרפורמים האלה והקונסרבטיבים וכל המדרובים האלה. אז הם רצו להראות שהגאון מווילנה הוא לא כזה חכם. הם הלכו ועשו שאלה מתמטית שהם ישבו עליה יותר משישה חודשים. תראו לעצמכם לפתור אותה, לקח להם כמה חבר'ה ביחד לפתור אותה 6 חודשים. באו לגאון מווילנה, אמר להם, מה רוצים המצורעים האלה פה? אמרו לו, הרב, הם רוצים להראות שאתה, אם אתה באמת לומד תורה, אתה יודע משהו מהחיים. אמר להם, אם זה קידוש השם, תביאו, מה הם רוצים? כנסו. מה אתם רוצים? אמרו לו, יש לנו פה שאלה במתמטיקה. לקח לנו 6 חודשים לפתור, אם תשמעו אותו ב8 חודשים גם מספיק. אמר להם, אין לי זמן, זה ביטול תורה, שימו את זה פה. מה שימו פה? חכו שנייה. מעגו שנייה, זה 6 חודשים. ומתי הוא לקח את העת ועשה ככה. קחו, צאו החוצה, זה ביטול תורה. אותו תשובה שהם כתבו 6 חודשים, 4 בני אדם, כתב להם באותו רגע. כמעט מתו. אתם יודעים על מה אני מדבר איתכם? לא נתפס. גאון מווילנה לא נתפס בשכל אנוש. כל חוכמה שאתה רוצה, לא רק חוכמת התורה. כל החוכמות שאתה מדמיין בראש שלך, אסטרולוגיה ואסטרונומיה, מה שאתה מדמיין בשכל שלך, מתמטיקה, מה שאתה רק רוצה, הכל הוא יודע. הוא לא הסכים שיהיה לו תלמיד, הגאון מווילנה, שיהיה לו תלמיד שלא בקיא בחוכמות העולם הזה. יש ספר הברית, מי שראה אותו פעם, כדאי לכם לראות אותו, ספר הברית שחיבר אותו, התלמידו של הגאון מווילנה, מדבר על חוכמות העולם. אתם תראו שם דברים, אתם לא מאמינים. לא מאמינים על הגאונות. הוא אמר, אני רוצה שתראו לעולם מה זה חוכמת התורה, שאנשים יראו מה זה בני תורה, כמה הם יודעים. גאון מווילנה פעם הלך בדרך, נדמה לי שזה היה הוא התלמיד שלו, שר אחד תופס אותו, אומר לו, אמרו לי שאתם היהודים גאונים, כמה עלים יש על העץ הזה? 5,466. אמר לו, תראה, גם יש 5,465, אני הורג אותך, 5,467. לקח את כל העץ,
כל הפועלים שלו, כל המצורעים שלו שכתפו שם את העלים, ספרו. 5,466. מה שהוא אמר, בול. באף אתה יודע! הגמרא אומרת שחכמי ישראל ידעו להגיד לך כמה טיפות מים יש בים. מספיק טוב? אם מזלף, מספרו לך את המים שיש בים. איך? אל תשאל שאלות. בתורה, הפוך בה והפוך בה דקול הבא. הכל נמצא בפנים. המדע מפגר הרבה אחרי התורה. כמה הם מפגרים אחרי התורה. לא שהתורה אומרת, הם מגלים אחרי 200 שנה ועם 700 מכשירים כמו נכים. חזל בלי מכשירים גילו את זה. הם נכים, צריכים מכשירים. השם יעזור להם, שיהיה להם רפואה שלמה. לא צריכים מכשירים. הם גילו שלשם יש נרתיק, מתי? תקופות האחרונות, הזוהר הקדוש כותב. כי שמש הוא מגן, השם אלוקים, יש מגן לשמש, נרתיק של שמש, יש לו כיס ששומר עליו שלא יזיק לעולם. מתי הם גילו את זה? מתי הם גילו הנכים האלה? מתי הם עלו לירח לבדוק מה יש על הירח? אתם יודעים? עלו לירח. גיל אסטרום, ראשון על הירח, מבסוט מהחיים שלו. הלכו לראות אם יש חיים על הירח, חייזרים, מייזרים. אין שם כלום, קדחת, הלך איזה חול. בוא נתן לך חול פוח שלי בשתי שקל, מה נסעת עד שם, אתה כמה כזה בזבזו על החללי. לפני שהם הגיעו לירח, אנשים הלכו לרב בירושלים, הרב שרעבי עליו השלום. אמרו לו, הרב, עלו לירח, מה ימצאו שם? אמר להם, לא ימצאו כלום חוץ מחול. שימו לב, הוא פה למטה, והם עולים עם חללית לבדוק. תראו איזה נכים. הוא יושב בירושלים עם הגלימה הלבנה עם הזקן הלבן. אין שם כלום חוץ מחול ואבנים. אמרו לו, מאיפה אתה יודע? אמר לו, כתוב בפורש, פתח אליהו. זוהר הקדוש, תיקוני הזוהר, פתח אליהו הנביא זכור לטוב ואמר, ריבון העולמים, דנתו חז ולאו חושבן, אנתו עילה לכל אלוהים, שתימן, לית מה חשבת וסבר, מה כתוב שם? כתוב שם בפורש, ובהרעה, הוא אומר, תראו מה כתוב בזוהר, ובהרעה, על הארץ, אילנין, אילנות, ודשאין, דשא, וגינתה, גינות, ועופין, עופות, ונונין, ובעירין, ובני נשה. אם הזוהר אמר שרק על הארץ יש את זה, בשום מקום אין, תחפשו. ירדו, הביאו חול. הייתם הולכים לרב שרבי, נותן לכם שקית חול יותר גדולה. שמע, עליתם עד למעלה, כמה כסף בזבזתם על הירח? חללית ודלק, לא צריך, תלך לרב, הוא יגיד לך. מה אתה עובד קשה? אמרו שיש חיים על המאדים. אמרו, אתם יודעים, בסוף גילו שיש שם 400 מעלות חום. מי יגיע לשם, יהיה פחם באוויר. שוגעים, מה אתם בלבלים? חייזרים, יבואו, לך הביתה, ראית יותר מדי סרטים שהיית ילד, ימטומטם. מה אתם בלבלים את המוח? מה מקשקשים? די, די, אחים יקרים, הגאון מווילנה, בא ואומר, תראה מה זה, אני מקפיד על המצוות. מה קרה? אח שלו, אח של הגאון מווילנה, הלך, והיה לו חתונה לבת שלו. ביקש מהגאון מווילנה שיבוא ויהיה איתם בשבע ברכות. הגאון מווילנה אמר לו, שמע, אני לא רוצה לבוא, יש לי לימוד וזה. לא, אתה חייב וכולי וכולי, והבטיח לו שהכל יהיה על טהרת הקודש וכמו שצריך. רבותיי, הוא הגיע. הוא הגיע לשם. וטוב, היה יום ראשון, יושבים, הוא לומד תורה כמובן, מסעד שלו. יום שני בבוקר. נו, תפילה. מתפללים בתוך הדירה, אומר, איפה ספר תורה? אומרים לו, אין ספר תורה. איך נתפלל להביא ספר תורה, יום שני. שאנשים לא קמים בבוקר, לא בשני, לא בחמישי, לא בשבת, ספר תורה, לא ספר תורה. הם יקראו מגילת העצמאות בעזרת השם. תגיד לי, אתה רציני, הקוקו, ספר תורה, גאון מווילנה בוכה. איך עשית לי דבר כזה שאין לי ספר תורה? איך? הוא התפלל בלי ספר תורה, היה לו צער, הוא הגיע הביתה. רבותיי, לגאון מווילנה היה ספר תורה שהוא כתב בידיים שלו. היה כולו על גלילי כסף. היה מצופה זהב, פילי פלאות שהוא השקיע בו את החיים שלו. הוא היה קורא בו כל ערב שבת שניים מקרא ואחד תרגום בתוך הספר תורה, כמו שרבנו הארי אומר שמי שיודע לקרוא בטעמים יקרא מספר תורה. וואי! הוא חוזר הביתה, גנבו לו את הספר תורה. מיד הגאון מווילנה ישב ואמר, ריבונו של עולם, סתם לא קורה כלום, לרבונה לא החמיצו סתם החביות. אני יודע למה גנבו לי את הספר התורה, זה בגלל שביטלתי קריאת התורה. ביטל! הוא לא ידע, הוא היה אנוס! הוא ישב ובכה! רבותיי, הוא אומר, ישב ובכה! בזמן הזה שהוא יושב ובוכה, דפיקות בדלת, מי זה שוטר? כן, אדוני השוטר. אתה קוראים לך רבי אליהו, כן. תלווה אליי למשטרה, מה קרה? בוא! תגיד לי, אתה נגנב לך ספר התורה? כן, תפסנו אותו, הנה הספר. אמר הגאון מבין לך שעשיתי תשובה, ספר חזר.
סתם קורה משהו? שום לא דבר לא קורה, מה זה קשקושים? קרה. אתה יודע מה קרה? מה זה קרה? תגיד, מה אתה קוקו? לא קורים דברים. יש יד מכוונת מלמעלה. עכשיו מתקרב חנוכה. כל הזמן אני מזכיר את זה. חנוכה, איך מתקרב? מה עושים בחנוכה? משחקים בסביבונים. סביבונים. סביבון, סוב, סוב, סוב. סביבונים. מי שרואה את הסביבון מסתובב, מה אומר? אם הוא מטומטם, אז הוא אומר, מסתובב לבד. קוקו, מי יכול להסתובב לבד? אם סביבון אתה לא מאמין שמסתובב לבד, איך אתה מאמין שכדור הארץ מסתובב לבד 1,600 קילומטר לשעה ואתה לא עף? מישהו שם פה חגורת בטיחות לא לעוף? כולם יושבים. בוא נה, אתה יושב על כדור שמסתובב 1,600 קילומטר לשעה. אם הוא מסתובב טיפה יותר מהר, כולנו עפים. טיפה מעיט את המהירות, גם אנחנו עפים. זה מהירות מדויקת עד להפלי. מי עשה את זה? זה מהפיצוץ. משוגעים, אנשים משוגעים. אנשים משוגעים. אין לזה מילה אחרת. אתה רואה סביבון מסתובב, אם אין לך שכל, אתה מסתובב לבד. אם יש לך שכל, אתה מסתכל, אתה רואה למעלה יש צ'ופצ'יק. מישהו דפס בצ'ופצ'יק ועשה ככה. אם אתה רואה שמקורים דברים, אח שלי, יש למעלה צ'ופצ'יק, יש מישהו מלמעלה מסובב את הצ'ופצ'יק. כל הסיבובים זה רק אחד מסובב. עילת העילות וסיבת הסיבות הוא השליט בכל העולמות כולה. סתם עשיו לא מגיע, סתם לבן לא רודף, כלום לא קורה, סתם את זה יעקב יודע. אם זה קרה, שמה יגרום החטא. בואי נה, ריבונו של עולם, הצילני! זה יעקב. זה תיתן אמת ליעקב. זה האימהות, אין לי ילדים, ותקנה רחל מאחותה על מה? קנאה במעשיה הטובים, אם לא שהיא יותר טובה לא היה לילדים. גם מתי יהיה לי כאלה מעשים שגם אני אזכה לילדים? זו לאה, זו רחל, זה האימהות שלנו. זה האבות שלנו, קו אמת ישר. לא בלבולי מוח, לקום בבוקר ולהגיד אני יוצא מהממשלה כי הם נרפסים. איך הביתה, איפה היית עם האפיפונים עד עכשיו, מיסטר ליברמן, הגיבור והג'וקר. כל אחד מנסה לקנות קולות על חשבון מי. מה אתה משקר? למה הם שקרנים? זה מעצבן אותי. למה אנשים שקרנים? למה כל הפוליטיקה הזאת מלוכלכת? למה אתה משקר? מה עשית כל התקופה? היית שר ביטחון, מה עשית? מה חיכית, שיפול אטום? אפיפון תבערה זה רצח! היה צריך לפרק אותם ביום הראשון. למה חיכית? אני מתפטר. תתפטר מהמדינה, תחזור לרוסיה בכלל. מה אתה עושה פה בכלל? תגיד לי מה אתה עושה פה. אני רוצה. תרצה שם, הלך הביתה. מה אתם מאמינים בבלבלי מוח האלה? אבל אני לא מאמין בשטויות האלה, אני רק אתן לכם דוגמה. זה יכול לטמטם את השכל. כמה אדם יכול לשקר? ואנשים אוכלים, מה שמשגע אותי שאנשים אוכלים כל לוקש וטוץ' שזרוקים להם. היית איזה גבר? איזה גבר? איזה גבר? על איזה גבר אתה בדיוק מדבר? תספר לי אתה. מה, אתה רציני? אתה לא רואה שזה שקוף? הוא רוצה בחירות? הוא רוצה לקנות קולות? להביא עכשיו מנדטים? אתה מאמין באחד כזה שרוצה לגייס כל בחורי הישיבה? בזה אתה מאמין? זה אפשר להאמין בו? זה אחד שלא מאמין בתורה, זה אני אתן לו יד? בושה וכלימה לאדם כזה. בא מרוסיה להכניס את עם ישראל לתוך הצבא, את בחורי הישיבות? הוא לא הצליח, לא הוא ועוד מיליון כמו, מי הוא בכלל? אבל אני אומר לכם, אחד כזה אני לא מאמין בו בחיים. בחיים, אחד שנלחם בתורה, לך הביתה. לך הביתה. איך נחפשו עשיו, נבעו מצפוניו. על מה יצא יעקב אבינו בוכה? מיד אחי, מיד עשיו. מה זה מיד אחי, מיד עשיו? כמה אחים יש לך? 8? מיד אחי, או שתגיד, מיד עשיו. בנו של עולם יש לי שתי בעיות. אחד זה מיד אחי, אני מפחד שהוא יתנהג איתי כמו אח. אוי ואבוי, הוא יתנהג איתי כמו אח, בחיבוק של דוב, אח שלי, אני אוהב אותך, בוא איתי. וגם אני מפחד מהמיד עשיו, מהקטע המפחיד והאכזרי שלו. אחים יקרים, צריך לגלות לכם סוד, שאני אומר אותו שנים ואני אמשיך לומר אותו שנים. לצערנו הרב, דווקא במיד עשיו, היד הקשה של עשיו, עמדנו בניסיון. עמדנו בכל הדורות, הרביצו לנו, עיקו בנו, אם זה יוונים עוד מעט חנוכה, ממש לפנינו, ממש פחות משבועיים. יום ראשון בעוד שבועיים מדליקים כבר נר ראשון. עיקו בנו. לא הרשינו לשמור שבת, לא חודש, לא מילג, כלום. ועמדנו כמו גברים. אנשים נהרגו על ימין ועל שמאל, כמו שאומר שם מגילת אנטיוכוס, על מה אתה נהרג. על מה אתה יוצא להרג על ששמרתי את השבת? על מה אתה יוצא להרג על שמלתי את בני? בגאווה היו יוצאים. עמדנו בגאווה. אם זה במדורות האותו דפה, עם מח שמה ויאבד זכרם.
שונאי ישראל שהיו בכל הגירוש ספרד ובכל האינקוויזיציה הנוראה, ואיפה שלא, זה הרי אי אפשר לתאר. עמדנו כמו גברים, כמו הריות עמדנו, מנשרים קלו מהריות גברו, קפצנו לאש, שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד, שיר הייחוד, וקפצנו, לא ראינו בעיניים אף אחד. שם כן עמדנו נאמנה, חזק עם הבורא. אבל במיד אחי, שהוא חבק אותנו, בוא איתי, למד אותך ספרות, למד אתכם גיאוגרפיה, מתמטיקה, אלגברה, למד אתכם מדעים, נעשה ממכם אנשים נאורים. שם נפלנו. שם נפלנו, הבאנו את התרבות שלהם בתוך ארץ ישראל היום, את כל התרבויות שלהם אלינו, את הטלוויזיה והאינטרנט, ואת כל הזעמה אלינו הביתה. את המלבושים שלהם, את העגילים שלהם, את הקעקועים שלהם, את התזמורת שלהם, את האוכל שלהם. בושה! הבנות הולכות ערומות ברחוב. בושה! נשים נשואות, אין להם כבוד. לא נשואות, אין להם כבוד. גברים, אין להם כבוד. ילדים, נערים, פני זקנים, ילבינו, אין כבוד. אני הייתי ילד, מי היה להרים ראש לאדם מבוגר? שאלו את המבוגרים ביניכם, מי היה להרים ראש? אם מבוגר מדבר איתו, מתחצף. גבר שיהיה. היום? הוא יכול להרביץ לו. הוא יכול להרביץ לו, הוא יכול לרסק אותו. אין מי לדבר בכלל. מי עשה את זה? נדמנו לגויים. גויים אין אצלהם זקן, צעיר, הורגים, חומסים, מה זה משנה, נשואה, לא נשואה, עשיו חוטף אנשים יד תחת יד בעליהם, מה זה משנה, מה היא? יפה, תביא אותה. מה נפקמינה עכשיו, נשואה? אנחנו נעשה אותה אלמנה. מה שנייה נוריד את בעלה והיא תהיה אלמנה שחורה. יש בעיה? בעיה יותר מדי. שאין תורה זה חורבן. מזה פחד יעקב אבינו הכי הרבה. הצילני למיד אחי, זה הכי מפחיד. זהו, הוא אמר ראשון, אחי! אחר כך עשיו. מהעשיו אני פחות מפחד. אחי, אוי ואבוי. את זה יעקב אבינו ראה ברוח קודשו. עם ישראל קשה להם לעמוד באחי הזה. מחבקים אותנו, אוהבים אותנו, אוי ואבוי לחיבוק דוב הזה. וכשעשיו מנסה לעשות את זה ליעקב, ליעקב הוא מנסה לעשות את זה החוצפן הזה. אחד בא, מנסה להכשיל מישהו אחר, אחד בא, מנסה להכשיל את הרב. הרב, אתה בא לקולוסיאום? תגידו, מה, אתה פגיר, יעני, מה, נדפק לך הקופשה לגמרי? מה זה, מה, איפה המוח שלך נפל? כבוד הרב, אתה בא איתי לדיסקוטק, יאללה, יש שם שירים, פצצות, כבוד הרב. תבוא, תבוא. מישהו יעשה דבר כזה? עשיו עושה את זה ליעקב. מה אומר לו? אקציג הנעי מך מן העם אשר איתי. בוא נעשה, אתה יודע, מפגשי נוער ערבי ויהודי. יאללה! בוא, התוודעו, יאללה, בוא, נאהב, נחבק. מה יעקב אבינו אומר לו? למה זה אמצע חן בעיני אדוני, תעשה לי טובה. הוא אומר לו, סבא, אני אבוא איתך. אומר לו, תעשה לי טובה. אני לא יכול לבוא איתך, אתה הולך מהר, אתם כולכם ג'אברים, תראה, כולך יש לך שם, אלוף עשיו, אלוף עדוף, אלוף במלאק, אלוף עלווה, אלוף שלווה, אלוף חמבה. יש לך מלא אלופים פה, כולם... הילדים רכים, והצון עלות עליי, ודפקו מיום אחד, ומתו כל הצון. עשיו, לך, לך, אבל אני אחיך, תהיה אח שלי מרחוק, לך, עד אשר אבוא אל אדוני סעירה, לך, לך שמה, אני אבוא אליך, מתי? אבוא אל אדוני סעירה, ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הריסיו, אני אבוא כבר לעשות לך משפט. מזה יעקב מפחד. רבותי, הפחדים של הצדיקים זה לא הפחדים שלנו, הם לא פחדו מאויבים. הם פחדו מעורבים שעורבים לנפשותנו, שגדול המחטיאו יותר מן ההורגו, וממילא כשיהיה חטאים חס ושלום, יש חס ושלום בעיות ומחלות וצרות ורדיפות ושמד ומה לא. אם עומדים איתנים על התורה, רבותיי, אף אחד לא יכול עלינו, אף אחד. כשעם ישראל היה בזמן של אמן הרשע, מגילת אסתר, מי לא מכיר? כשעם ישראל היה בתת תקופה, כל עוד הם היו בסדר, אמן לא יכל. אכלו ונהנו מסעודתו של אותו רשע, הקלו ראש, קיבלו בומבה. חזרו בתשובה, עשו תשובה, הקדוש ברוך הוא לקח את המן, תלה אותו לייבוש. שם אותו על העץ, שהתנדנד. 50 אמה למעלה. למה מרחיקים את הנבלה מן העיר 50 אמה? שב שם, ימח שמך. זהו, בכל הדורות היה ככה.
אחים יקרים שהולכים עם הקדוש ברוך הוא בחיים לא מפסידים, תכניסו את זה לראש עדי קיטב. כל המצר לישראל נעשה ראש, כל אחד רוצה להרוויח קולות, יורה בדתיים. אז עוד מעט תראו, עוד מעט בכוחות יתקרבו, תראו, כולם יורים בדתיים. זה משהו טוב לחבד בו, ועל ידי זה אתה מקבל קולות. אני אקרא את הדתיים, 10 מנדטים. אני אפרק אותם, 12. אנחנו נקטוש אותם, 15. אנחנו עדק כתב ותב עדק, 28. מה זה, בושה להם. שני ראשים של חזיר שמו בבית כנסת. שני ראשים של חזיר שמו על בית כנסת. רבותיי, אם זה היה במסגד, אני מבטיח לכם, כל הארץ רעידת אדמה, מבטיח לכם. שמעתם על זה ברדיו? היה רעש, מישהו דיבר, בסדר. בסדר, שמו ראש של חזיר. מישהו יניח תפילין למישהו ברחוב, כנס. לכו לתל אביב. בראשון, תסתובבו, תראו כמה מיסיונרים עומדים עם חומר הסתה, אף אחד לא עושה להם כלום, מותר להם. אני לא יודע איפה אני נמצא, אני אגיד לכם את האמת, אני ברוסיה, אני רצה, לא יודע. לא יודע איפה אני נמצא. בושה וכלימה. תאמינו לי, אחים יקרים, בושה וכלימה. חלילה, אף אחד לא יבין ממני שבאתי לקטרג על משהו. באתי לעורר את הלבבות, לאן אנחנו הולכים? לאן פנינו מועדות? אם נמשיך לחיות כמו גויים, אל תתפלו על כל מה שאמרתי. חיים כמו גויים, אז בבית הכנסת יש חזיר, אז... בית כנסת, מי שישמע מה זה בית כנסת? בית כנסת. לא נורא. מה קרה? מסגד, אתה השתגעת? איי, מה אני אגיד לכם? מה אני אגיד לכם, אחים יקרים? את כל זה יעקב אבינו רואה ובוכה. רואה ובוכה. הצילני נא. בנו של עולם, אני לא מתפלל לעצמי, אני מתפלל על דורות, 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 דורות שהולכים לעבור פה דברים לא פשוטים בכלל, דורות שלמים שיביאו להם הביתה את עגל הזהב, יביאו להם את הטלוויזיה, ילדים קטנים יראילו אותה עם מחשב, עם אינטרנט מלוכלך. אתה יכול לשמוע ילדים בגיל 8 היום, מה הם לא יודעים? השם יצילנו, איזה דברים הם מדברים, איזה ניבולי פה, מה הם מכירים באיש ואישה, מה שפעם מישהו בן 30 לא היה יודע. אני אומר לכם, רבותיי, מה שהיה פעם, אני זוכר, הייתי ילד בן 10. דבר איתכם, לפני 40 שנה, היה סרטים ב-10 בלילה למבוגרים בלבד. מה הראו שם למבוגרים? היום למטומטם לא מראים את זה. אם היו מראים אז, אם יראו היום לילדים את מה שיראו אז למבוגרים, וואלה, הדור יהיה צנוע. אתם יודעים מה מראים היום לילדים? אתם יודעים לאן ילד לא יחדור, יכול לחדור היום? טק, טק, טק. לפני שנה, למה אנחנו הולכים רחוק? לפני שנה, אתם זוכרים את הכתבה שהייתה בעיתון על אותו אבא שבכה? שהילד שלו, הוא קנה לו מתנה אייפון, והילד שלו נמצא בתוך אתרים פורנוגרפיים, והוא חולה כבר, חולה, ואבא בוכה. מה אתה בוכה? למה הבאת לו אייפון? אבא נתן לילד שלו מתנה אקדח והוא בוכה, הוא הרג את אחותו. תביא לי חתיכת מטומטם, מה אתה מביא לו אקדח? לא, חשבתי שהוא ישחק ככה. תביא לי, מה אתה נותן אקדח לשחק? אייפון זה יותר מאקדח, אח שלי. אייפון זה רוצח נפשות. אבל אנחנו מסרבים להאמין, ויש כאלה הורים, הוא לא קונה ליד אייפון, חס ושלום. אבל הילד משחק בשל אבא, בשל אמא. אמא יושנת, הוא חודר לכל הגיהנום של העולם. מי ישלם על זה? מי חייב בנפש הילד הזה, אני שואל. אבא ואמא? יש משפט. הקדוש ברוך הוא לא חייב לאף אחד. אבל אותו גבר שלוקח ואשרי שנרחז וניפץ את עולליך אל הסלע ואומר, אני גבר, אני אוהב את האייפון, אני דבוק אליו, קשה לי, אני מועיף אותו, ואני לוקח את טלפון פשוט, אין צנד יותר מדי. לא רוצה. צורכי עבודה, קבל רשות מרב, תקבל, קח טלפון מסונן לפי ההלכה. אין לעשות מה שבא לי. אם התורה אומרת לא, זה לא, וזה לטובתי הבלעדית. שהשם אמר לא, זה לטובתך, זה לא בשביל לאסור ולכבול את ידיך, זה כי זה לא טוב לך בן אדם. אל תנסה להיות חכם יותר ממי שברא אותך, בסדר? לא כדאי. כי אף פעם לא תצליח. תמיד בסוף תתחרט ותבכה על מה שעשית. אז למה? תהיה חכם, ותדע שהקדוש ברוך הוא רואה את מה שאתה אפילו לא מדמיין לראות. אז לאן אתה הולך? ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. כבר כולנו זונים בדבר הזה. אז מה אנחנו מספרים? סיפורים למי? אין! אין גבר בזה. אין אפוטרופוס לעריות. תהיה עם זקן הכי ארוך, הכי ארוך. אני מודיע לכם נאמנה, הנה פה אני ליד אחד. אם יש לי אייפון, חס ושלום, תוך שבוע אני נהיה גוי. איך אני? ואומר לכם נאמנה, אני אכנס לאיפה שאסור. אני אומר לכם, אני גבר. אני מודע על האמת. אני אכנס.
איך אתה אומר דבר כזה? שחזל אמרו, אין אפוטרופוס להריות. למה אתה חושב שאני עשוי רב שהוא יש לו זקן, הוא עשוי מפלסטיק? הוא לא עשוי מפלסטיק, יש לו צררה בדיוק פי 800 ממך. פי 800 ממך. כל הגדול, חברו יצור גדול ממנו, פי 800 ממך, ובפרט במה אומרת הגמרא במסכת ברכות? בעריות. בעריות לרב, לתלמיד חכם יש יצר יותר גדול משל כל מי שאתה מדמיין. אז אל תבלבל לי את המוח. אני לא נוגע באייפון. תנו לי להתעסק עם זה, לא יודע איך לחייג. ברוך השם, לא רוצה גם לדעת. אמרתי לכם, פעם מישהו בא אליי, אומר לי, כבוד הרב, וואלה, מה אתה הולך עם כזה טלפון? זה לא כבוד התורה. הוא דואג לכבוד התורה. אני אביא לך משהו. עכשיו אני מבין לאן הוא חותר. אמרתי לו, מה אתה הולך להביא לי? אמר לי, וואלה, טלפון, חובד! אמרתי לו, תשמע, אני רוצה טלפון, למה תביא לי מקרר? אמרתי, טלפון, דבר, אלו, לא, זה, מה זה? יש לך שמה... לגלוש בכל מיני אתרים, די באתרעדן ודי בכל אתר ואתר, יהיה לנה ולא נולחון. אמרתי לו, חמוד שלי, אני אגיד לך סוד. אני יכולתי לקנות את זה מזמן. אני לא קונה את זה בכוונה. למה, מה, אבל לא טוב? אני אביא לך סוג טוב. אמרתי לו, כל הסוגים זבל. כל הסוגים זבל. אמרתי לו, אני אגיד לך משהו, ואני אומר לכם את זה. אני מוכן לקחת טיטול של תינוק, מלא שלשול, כן, מלא שלשול, נוזל, נוזל, עם הריח הכי מדומיין שאתם חושבים בראש שלכם, לשים אותו בכיס וללכת איתו מפה, עד פתח תקווה ברגל, וזה ינזול לי על הרגל ועל שתי הרגליים, שתי הכיסים יש לי, בארבע. אני אגיד לכם למה? זה התלכלך לי המכנסיים, נכון. יהיה ריח מסריח בדרך, נכון. הרגליים התלכלכו גם, נכון. כמה זמן אני מסדר את זה בבית? 3 דקות, נכנס, מתגלח, מחליף מכנסיים, תראות, נקי, חדש, מריח, כמו תינוק שנולד. אבל אני רוצה להגיד לך, מה שהאייפון יעשה לך בנשמה, את הקטם הזה, גם סוד הקאוסטיק לא יוריד לך. שמעת מה אמרתי לך? סוד הקאוסטיק לא יוריד לך. תזכור מה אמרתי לך, זה יישאר איתך לנצח, לאבדון. תבוא לשמיים, תהיה כולך מלא בושה. יראו על הפרצוף שלך את כל התומעה שעשית עם זה. וכל אחד ינסה להצטעצע ולהצטדק. לא, אני לא, אתה יודע, אני לא נכנס. אם אני נכנס, גם אתה נכנס. זה עום השם יפול שם. אח שלי, להיות גבר זה לעשות גם מה שלא נוח לי. לא בא לי, אני רגיל, קשה לי. קשה לך? פעם קראתי סיפור מאוד מעניין, חייבים לשמוע אותו. הצפרדע הלך ביער. בק, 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 קופץ, קופץ. פוגש מרבה רגליים. אתם יודעים מה זה מרבה רגליים? זה משהו לא נתפס, יש לו 100 רגליים בכל צד. אתם מסתכלים איך זה זז, אתם לא מאמינים. איזה תזמון. תראו, הכל זז בסדר מופתי. זה פסנתר מהלך. הולך, הולך. בא אליו הצפרדע למרבה רגליים. אומר לו, אח שלי! אומר לו, מה? בוקר טוב. בוקר טוב, העיניים שלי. מה הולך? שוליים, כיף, כפליים, נעליים. מה קורה? הכל טוב? טוב מאוד, אח שלי. פצצות, מה זה? כל רגל ברזל. גם אם נשבר לי 4 רגליים בגבס, אח שלי ממשיך ללכת. יש לי 96 ספר, אתה יודע מה זה? מי יש לו יותר מגלגל אחד ספר? תראה איזה שורות אח שלי! הולך! לא, תגיד לי את האמת. אני יש לי רק 4 רגליים, ווואלה, מה זה? אני מתוסכל כל פעם, אני צריך לחשוב איך... דק, לקפוץ עם זה ועם זה. וואלה, איך אתה מזיז מהרגליים? תגיד, זה לא משגע אותך? איך אתה זוכר איזה רגל להזיז ראשונה, איזה שנייה, איזה שלישית? לא קשה לך? אומר לו, וואלה, אח שלי, לא חשבתי על זה. הצפרדע אומר לו, טוב, שיהיה לך יום טוב, אחי, הולך להתראות. אחרי שבוע, הצפרדע חוזר לאותו מקום, רואה את הנדל הזה, המרבה רגליים, אותו תנוחה לא זז. אומר לו, מה? הוא לא, תשאל, מה שדיברת איתי, הסתבך לי המוח, לא יודע איך להזיז את הרגליים, נתקעתי פה. כל עוד הוא לא בלבל אותה מוח, הכל היה בסדר. פעם היה איזה רב אחד, אמר, אני הרי היה איזה פחה אחד, פחה הזה של הערבים, פחה, פח זבל גדול כזה, היה עומד ומדבר, אתם יודעים, מה הם יודעים לדרוש? היהודים ככה, ותעשו להם ככה, מה הם יודעים? מה הם מדברים בדרשות שלהם? הסתה לטינופת. מה הם מחנכים את הילדים? להיות רוצחים. מה הם יודעים מהחיים שלהם? הרב אמר, אני זה ילמד אותו, אמא שלו לא תשכח מה אני עשיתי לו. הרב בא אליו, רואה אותו יוצא מהדרשה של יום שישי, אחרי רבי חנניה בן הקשיא אומר, אחרי הקדיש, אדוני הפחה, יש לי שאלה. עכשיו, ההוא, אתם יודעים מה הגב שלו, או, הרב של היהודים שואל אותי, כן, כן, תשאל, אני אענה לך. אמר לו, תגיד לי, אתה, יש לך זקן ארוך.
אומר, בטח, זה ממוחמד. בטח ממוחמד, רק חבל שהוא לקח אותך לידו. בטח ממוחמד, אינשאללה, ייקח אותך לישון איתו. אמר לו, הרב, תגיד לי, אתה יש לך זקן ארוך, איפה אתה שם אותו בלילה? מתחת לכרית או מעל הכרית? נו, אני לא יודע. לא, אני אגיד לך את האמת שלי, גם זקן, ואני לא יודע מה לעשות. אמר לו, אני אענה לך תשובה שבוע הבא. שבוע הבא פוגש אותו, אמר לו, כבוד הרב, יימח שמך. אני לא נרדם משבוע שעבר, אני לא יודע איפה לשים את הזקן, מתחת לכרית, מעל הכרית, כל רגע אני מזיז אותו, לא נרדם כל הלילה כבר שבוע. תזכור אותי כל החיים שלך. אבל שהיה פעם עוד מישהו גם כן, ראה איזה אחד היה מבלבל את המוח על היהודים. אדוני הפחה, אמר לו, מה? אדוני הפחה, מוחמד בא אליי בלילה בחלום. וואי, מוחמד, כל הערבים מסתכלים עליו. מה אמר? אומר לו, הוא אמר לי שאתה קודש קודשים. קודש קודשים, שעיר להזזל, שיא התומיים, משהו. קודש קודשים. אמר לי, אתה אין כמוך בכל הדור. ככה אמר, כן, כן, הוא צודק, בטח. ככה אמר לך, או. אומר לו, ומה הוא אמר עוד? הוא אמר לי שמרוב שאתה צדיק, כדאי לי לקבל ממך שערה אחת מהזקן שלך. עשה לו, למה לא? כך, הביא לו. הערבים שמעו את זה, תביא לי שערה, עכשיו מיליונים. כולם משכו לו. משכו לו בזקן, הוציאו לו את כל הזקן, הוא נרמס מתחת לרגליים שלהם, הרגו אותו, מת. מה אכפת להם? הקח אצלם זקן שלו. מת, מת, יבוא פח חדש, מה זה משנה, מהעירייה יביאו עוד פעם, מה יכול להיות? יצילני נא מיד אחי מיד עשיו. אל תפחד מקשיים אח שלי, אם זה לא טוב, זרוק. זרוק, אל תלך בדרך של עשיו. יעקב אבינו בכה בשבילך, תדע לך, כל אחד מאיתנו יעקב אבינו בכה בשבילו. אל תהיה רשע. יעקב אבינו בכה בשבילך, אל תלך בדרכי עשיו. הביאו לנו את כל התינופת מהעולם, את כל, את כל, את כל, איך קוראים לזה, מודה שלהם, את כל השמלות הקצרות, כל הבגדים הקרועים, כל הג'ינסים עם החורים, כל הבלבולי מוח האלה, הגילים לגברים, קעקועים, כל השטויות האלה, כל המוזיקה המטורפת הזו, בוסו בוסו, פצוצים במוח. זה מוזיקה, זה מי שרוצה למות שישימו לו את זה. זה נשמע כאילו קושים הולכים לעשות פולחן, לשים מישהו על המנגל. זה מוזיקה. מה זה? איזה רעש. פליקרים זזים. נהיה לך חושך בעיניים, אתה מקבל, אנשים נהיים עיוורים מזה. תגיד לי, מה זה? הוא מזיז את הידיים, אז רואים, מבסוט, משוגע, מה אתה? דפוק בראש. אמרתי לכם, אני אסיים בזה, פעם אחת ישבתי באוטו ברמזור. יש כאלה, יש להם אוטו שווה 20,000, ויש להם באוטו מערכת ב-40,000. מכירים אותם? הוא עושה ביטוח על המערכת, לא על האוטו. את האוטו שיגנבו, אבל מה עם המערכת ב-40,000? יש לו מאחורה סאב. אתם יודעים מה זה סאב? זה גם הסבא וגם הסבתא ביחד מאחורה יושבים. וזה כל בום, בום. אתם יודעים מה זה? הוא שם מוזיקה פול ווליום, שאתה ברמזור יושב לידו במרחק, אתה נהיה חרש. אני לא יודע איך הוא יושב בפנים. אבל הוא חייב שיהיה פרסומי ניסה, ואם אין 10 שרואים, לא יוצא ידי חובה. יו, איך הוא יושב שם, ואתה רואה אותו מרוב הבאסים, אתה רואה אותו עושה באוטו קדוש, קדוש. כולו זז. אתה מסתכל, אתה אומר, ריבונו של עולם, בואי נה, מי זה הסטייק הזה שיושב שם בפנים? יצא רך, מה הולך שם? מטורף, מטורף, מה אני אגיד לכם? אז יום אחד אני יושב ברמזור ואני רואה דבר כזה, אני נהייתי חרש. אמר לו, אח שלי, אתה יכול טיפה להנביך, יש לי משהו להגיד לך. מה אח שלי, מה קורה? אני אומר, תגיד לי, איך אתה שומע את הדבר הזה? לא נהיה חרש? מה זה? וזה גם מה זה? אתה שומע מוזיקה מונוטונית. בואי נה, אני משתי דקות ברמזור, הולך עוד רגע לבית משוגעים. והוא יושב, ותראו אותו עושה ככה. תגיד לי, איך אתה שומע את הדבר הזה? מה זה? אומר לי, אתה לא מבין במוזיקה, אח שלי. זה, יש לזה חוקים, צריך לשמוע את זה בראש טוב. הבנתי כבר באיזה ראש הבחור שלנו באוטו. אתם מבינים? צריך לקחת סמים, נטף ושחילת, ואז אתה שומע את זה, זה בא לך, מה זה פצצות? אתה מגיע לעצילות בחמש דקות. תגידו לי אתם, תגידו, זה לא בית משוגעים? אני שואל אתכם שאלה, איפה אנשים מונחים? תגידו, זה לא כואב? אתם צוחקים, אני בוכה. זה מה שהביאו לעם ישראל? גועל נפש. זה הבחורים הצעירים שלנו ייסעו במסטולים. אתם זוכרים את התאונה שהייתה אז? זוכרים את התאונה עם הבחורים האלה? עם אותו אחד שפה מסכן נסע ונכנס ברכב של פועלים והרג אותם? אתם זוכרים את הכתבויות שלהם? מה הוא כתב לו? אח שלי, אתה מתודלק, קונה לו מתודלק פול. להרוג אוטו מלא פועלים בגלל שאתה מתודלק פול.
מישהו רואה את זה? עכשיו נסענו בדרך שיהיה בריא דביר, תשאלו אותו. אני רואה אותו, אני רואה אותו עושה ככה. לא יודע, רוצה לעשות עושה שלום, השם שפתי תפתח, מה רוצה לעשות? אני אומר לו, דביר, זה מסתול, תיזהר. מה אנחנו רואים? לא יאומן כי סופר, רבותיי, שמה את הפלאפון, אייפון על ההגה, והיא נוסעת ככה. מה זה? מה זה? מה זה? אני אמרתי, פעם זה יותר גרוע מאלכוהול לשתות. למה? תראו, אלכוהול לא תראו בחיים אחד באמצע הנהיגה, מוציא בקבוק ערק עושה ככה. לא תראו. אבל עם אייפון בתוך האוטו, אתה תראה בן אדם נוהג, הוא יהרוג את כל העולם ואת אשתו ואת עצמו וילדים ותינוקות, אבל הוא ישחק באייפון. הוא יענה לסמסים, הוא יסתכל פתאום באמצע על סרטון. תגידו לי, אנחנו רציניים? מה זה העבודה הזרה הזאת? מה העבודה הזרה הזאת לנו? אני לא, שלא מבין את זה. אמר יעקב לבניו, אסירו את אלוהי הניכר אשר בתוככם. חברים, בואו נסיר את זה, זה לא שלנו, זה לא לנו, השם לא לנו. זה לא לנו התרבות הזאת וכל הזבל הזה לא שייך אלינו. כל אחד מאיתנו. בזה אני מסיים. בכאב גדול אני אומר לכם. כואב לי לראות את זה. כואב לי לראות את זה, זה מציק לי. עם ישראל צריכים להיות בני תורה, עם צריכים להיות עבדי השם, צריכים להיות אור לגויים, לא חושך לגויים. כאלה דברים יש בכל העולם, רבותיי, אצל כושים, יפנים, כולם יש את השטויות האלה, את הזבל הזה, את המוזיקה הזאת ואת הזבל הזה. תורה אין באף מקום. בואו נסמד לייחודיות שלנו. זבל כזה יש בכל העולם. זה לא חידוש, זה זבל. עם ישראל אין אומה אלא בתורותיה, התורה שבכתב ותורה שבעל פה. לכן החיים יקרים. כל אחד מאיתנו החלש שומר גיבורני. אשריכם ואשריכם לגריכם, תראו כמה אני שמח לראות, בן פורת יוסף, אתם הולכים להתמלא, זה הכל בזכותכם. כל אחד יש לו זכות וחלק בזה שכל יום שלישי, חבר אתה בא איתי, חבר אתה בא איתי, רבותיי, לא ירחק הזמן, אנחנו מחזירים מטרה ליושנה, לא יהיה פה מקום לשים כיסא. ואני אומר לכם, מי שיהיה אחראי לזה זה רק אתם. מי שיהיה אחראי לזה זה כל אחד שבא לפה ובחירוף נפש, מתאמץ, לא משנה מה יש לי, מה אין לי, יום שלישי זה בלדום, לא זז. ככה אנחנו נחזק עוד יהודי ועוד, דעו לכם, כל אחד שבא לפה יוצא מפה עם מטען. ירצה, לא ירצה, יוצא פה עם מטען. יש לו כוחות לעבוד את הקדוש ברוך הוא. יש לו כוחות לחזק אחרים. מה החיזוק הכי גדול? תביא אותו לשיעור. תביא אותו לעוד שיעור. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו, שנזכה. איי, להעיר, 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 להעיר. נר עוד חנוכה, להעיר, להעיר, להעיר. רבותיי, להעיר. מדליקים מנר לנר. כל נר יהודי, נר השם, שמד אדם ידליק את חברו בתורה. ועוד נר, ועוד נר. וככה בעזרת השם יתברך, תרבה הדעת. תרבה הדעת, ירבו ספסנים בביתי המדרשות, יגדלו עם ישראל, ילדים, ילדי חמד, יגדלו בתורה ביראת שמיים. ההורים ישמרו את השבת וטהרת המשפחה ואת חוקי התורה. כולנו יחד נזכה, בעזרת השם יתברך, לביאת גואל צדק, במהרה בימינו. אמן ואמן, חזקו וימצאו. שיעורי הרב מתקיימים בכל מוצאי שבת בקריאת אונו, ברחוב שייגנון 13 בבית הכנסת אל גריבה, ימי שלישי ביהוד, ברחוב סדיה חתוק השביעים בישיבת עץ חיים, ובימי חמישי באור יהודה, ברחוב רבי יוסף קארו 3 בבית הכנסת משכן שמעיה. תופתנו באינטרנט karvenu.co.il, באתר שידור חי, המצאות לצפייה, דיסקים לשמיעה, פרטים על שיעורי הרב, הלכות מאמרים ועוד. להזמנות דיסקים וחוברות של שיעורי הרב, או להזמנת הרב להרצאות, ניתן לפנות לשמואל בטלפון 050-909-1515. בחור יקר, מחפש מסגרת מתאימה בשבילך? בוא והצטרף לאווירה חמה ואוהבת בישיבת קרבנו לעבודתך ביחד עם הרב רפאל זר. לפרטים והרשמה, ניתן לפנות למשרדי הישיבה בטלפון 03-536-7315.